אחר הצהריים טובים. היום יהיה לנו יום מוזיקלי עם הרבה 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 עניין של מוזיקאים שהם יצירתיים מעבר רק למוזיקה. והם בדיוק נכנסים, הם הכנו את החניות פה, ואתה יודע, לא לשלם כל מיני, לא לשלם את כל הכסף שהם לא עושים פה. בדיוק, יותר מדי. בדיוק. אבל קודם כל, לפני זה, אני רוצה להציג את אורי רונן. היי, אהלן. אהלן אורי רונן. ולמה אני רוצה להציג את אורי רונן? משום שאורי רונן, יש לך פודקאסט. כן, שהתארחת בו. יפה, בדיוק. אז תכף אנחנו מגיעים לזה. אתה בעצם מוזיקאי, נכון? כן, התחלתי מתור, בתור מוזיקאי ו... אוקיי, ואיזה, איך קוראים לה... אז יש לי להקה, אורי רונן and the Folk Stoners. אוקיי. אנחנו עושים כזה country, indie folk באנגלית. קיימים כבר איזה 5 שנים, יצאנו אלבום בכורה ב-2019, שנייה לפני הקורונה. תזמון מעולה. כן, וואו, כל כך הודיתי לאל שזה קרה לפני, לראות שלא מאמין, סתם. זהו, וגם יש לי לייבל, דרומי, אני מהעוטף, מגאור הנר, אז יש פעם... אתה מהעוטף, אז אתה... כן. וואו, כאילו כן. אתה בא... ספגתי. פרונט ליין. פרונט ליין. מעולה, אז ככה. יש לך... פודקאסט שנקרא הופעה מהגיהנום. Yes. ואני התארחתי. כן. תראו, אני רק רוצה שאנשים יבינו איך דברים קטנים יכולים כאילו להתגלגל. כן. התקשרת אליי, הופעה מהגיהנום, אמרת... שזה כבר היה מלחיץ, אחי. באמת. כאילו, לחייג ליוסי פיין, זה כזה לא קורה כל יום, אבל היה, כן. אוקיי. אמרתי, יש לי פודקאסט, תסביר את הפודקאסט, מה זה אומר? אז בגדול זה פודקאסט שכמו השם שלו, הופעה מהגיהנום, אני ודניאל סלגניק, שותפי לפשע, מארחים מוזיקאים ומוזיקאיות שמדברים על ההופעות הכי גרועות שהיו להם. אוקיי, מעולה. מאיפה בא לך הרעיון הזה? קורונה, 2020, אני יושב בבית, אני מתחיל לשמוע יותר ויותר פודקאסטים. עוד לפני הקורונה הייתי חובב פודקאסטים, אבל אתה יודע, כל כך הרבה זמן חופשי, אז נכנסתי לזה ממש, וזהו, ואני לא זוכר מתי, פשוט קפץ הרעיון. של כאילו, בוא נדבר על ההופעות הגרועות דווקא, כי על הטובות כולם שומעים, היה מעולה, היה מדהים, היה מושלם. ואז אמרתי, לא, בוא נעשה כאילו הפוך, בוא נדבר על, על הצד הפחות שמדברים עליו. בדיוק, בדיוק. כן, ואז, ואז התקשרת אליי ואמרת, הצעת לי להיות בפודקאסט, וברגע ששמעתי שזה צריך להיות על הופעות גרועות, אמרתי לך, טוב, אז יש לי טופ 10 לפחות. הבנתי שצריך להעריך את האורך הממוצע של הפרק. בדיוק, ואז עשינו פרק, אני נתתי לך, נדמה לי, 4 הופעות כן. גרועות, ובסוף ה... מה שהפתיע אותי זה שאתה לקחת את זה, היה סיפור אחד על ארי סאן. הסיפור האגדי והמטורף על ארי סאן. כן. בבקשה. בדיוק. ואז היה לך את הרעיון, אתה לקחת את זה קדימה, ואתה לקחת את הרעיון לעשות מזה קרטון. כן, קליפ אנימציה. קליפ אנימציה, בדיוק. ופנית ל... שיט, רותם סוויסה. רותם סוויסה שעשה את ה... בדיוק. ואז תראה איך זה הולך. אודי. מסלון בן דוסה, אודי. פה, ראה את הקליפ, ואמר, וואו, הוא התקשר, אתה יודע, הוא שלח לי הודעה, אומר, תשמע, אני חושב, אולי אתה רוצה לעשות פודקאסט, והנה אנחנו פה, והרעיון שלך הפך להיות בעצם כאילו הדמות של האנימציה, הפכה להיות... בפתיח שלך, כאילו, של אלטרנטיבה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שאתם לוקחים איזשהו משהו, לפעמים אתם אומרים כן למשהו קטן, אתם לא יודעים... איך וכמה רחוק זה יכול להתגלגל, כאילו, כן. וזה מה שמגניב. זה מדהים, בעיניי. אז איפה מוצאים את הפודקאסט שלך? בכל מקום, מי שרוצה לראות אותנו, יושבים בסלון, א', זה בזום, אז אנחנו תמיד באולפנים או בדירות של האורחים שלנו, אז זה הכל בזום ואפשר לראות אותנו מדברים, ואם לא, אז ספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל, כל הסטרימינג בגדול. מעולה. כן. אז בוא'נה, תודה רבה, והופעה מהגיהנום, קלטו את הפודקאסט הזה, זה פודקאסט מצחיק לאללה. יס. ותודה רבה לך. עכשיו, דבר אחרון, את סתיו החי, אתה מכיר? כן, בדיוק אמרתי לה את זה. אני מאוד אוהב את ג'ן בורדו, מאוד אוהב את הלהקה הזאת, והיא הצטרפה אליהם לפני איזה 2, נכון? וכן, אני עוקב, וזהו, ואז ראיתי אותה בהופעה שהם השיקו את האלבום השלישי. והיא דווקא שם סולו בלתי נשכח לשיר של כוורת, וזהו, ומאז אני גם מכיר אותה. יפה, אז עכשיו אנחנו עוברים לסתיו אחי. יס, yes.
אז סתיו החי היא פסנתרנית, קלידנית, מוזיקאית, ג'אז, כביכול, אבל ג'אז של היום, ג'אז בן זמננו, ואנחנו קודם כל נשמע, ואחר כך אנחנו נדבר, אז בואו נפנה את המקום, ואחר כך תציגי גם את כל חברי הלהקה, אבל קודם כל מוזיקה. אז יאללה, הנה, סתיו החי. Thank you.
אהלן סתיו. היי. כן, תסתכלי למצלמה וזה הכי טוב. תסתכלי אליי, זה הכי טוב. אז הנה, אני נותן לו את המצלמה ואז הכל מעולה. אז איזה יופי שבאתם, ואני רוצה שתציגי קודם כל את חברי הלהקה. אני מדברת פה. כן, לפה. בדיוק. יס. קודם כל, דניאל הרלב על הקונטרבאס. יס. שחר חזיזה על התופים. שחר חזיזה. רועי אביבי על הגיטרה. האמת שהתחלנו במקור כטריו, ואביבי זה חבר יקר, אנחנו מנגנים בכל מיני הרכבים יחד, והוא התחיל כאורח, ועם הזמן זה, כל אירוח זה היה כל כך מיוחד בסאונד, שפשוט רצינו את הסאונד הזה כדרך קבע לעצמנו. מעולה, מעולה, מעולה. אז עכשיו, מאיפה את? אני במקור מרחובות. גדלתי בבית שהיה בו המון מוזיקה. שני ההורים בזמנו היו מורים, לאמא שלי מורה לפסנתר ופסנתרנית, הייתה לה קהילה אז בזמנו גדולה מאוד של תלמידים, אז היה גם הופעות, הייתה עושה קונצרטים של תלמידים כל חודש בבית של תלמיד אחר, וזה היה ממש מגיל צעיר ניסיון מדהים בלהופיע. אז את הופעת כל הזמן בבתים כאילו של... כן, כן, למדתי אצלה בשנים הראשונות, ואבא שלי היה נגן, הוא נפטר השנה, אז אני גם בשנת אבל כזאתי, זה צבוע קצת, זאת אומרת צבוע מהמילה צבע, צבוע ב... כן, כן, לגמרי. והוא היה גם איש, היה נגן כלי נשיפה, סקסופון, קלרינט, חליל צד, הוא השפעה ענקית עליי, היה בבית באמת ממוזיקה רוק אנד רול למוזיקה פרסית, הודית וקלאסית, אז זה משהו שככה מאוד ב-DNA, אז זה היה ככה השנים הראשונות, ואז בתיכון הלכתי את אלמה ילין למגמה קלאסית, ושם גם כשהגעתי לשם היה לי את העולם שלי של היצירה, או בוא נקרא לזה לשחק עם רעיונות קיימים. אוקיי, אז מי עם ההשפעות שלך כרגע כאילו בתוך המוזיקה הזאת? כבר ציינת הרבה דברים, אבל תני לי, בואי נעשה את זה יותר ספציפי. לגמרי. זהו, אני מרגישה שהמוזיקה הזאת היא זה מין בלנד כזה של המון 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 קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה. המשפיעים הגדולים שלי, מוזיקה מינימליסטית, אני מאוד אוהבת סטיב רייך, מאוד אוהבת זה הטופ במינימליזם, עכשיו אני חושבת על כל הזה. סטפנו בולני הוא פסנתרן גם שאני שנים מקשיבה, מעריצה את הסאונד, השובבות שלו בנגינה, הוא נשמע כמו שף שמבשל עכשיו וזורק רעיון מפה, רעיון מפה. אוקיי. סטילי דן מאוד השפיעו עליי מבחינת החשיבה הרמונית, ליינים, סאונד גם. וואי, עכשיו הכל... כן, כן, כן. המון המון, גם מוזיקה קלאסית, גם ברטוק, הסאונד שלו, היציאה מהקופסה. הרבה ג'אזיסטים מלחינים, כאילו, בין אם זה צ'יקוריה או הרבי הנקוק, או כל אלה תמיד אומרים שברטוק זה ה... כן, כן, כן. נכון. ואיפה זה מתבטא למשל, ניגנת עכשיו, נגני קצת לבד רגע את הקטע שנבין אותו טיפה. אוקיי, אז יש לנו בעצם, בתכלס, אני בחורה די פשוטה. שני אקורדים, כן, זהו, לא צריך לדבר משני אקורדים, לא צריך להסתבך. אז זה מורכב משתי קווינטות, אוקיי. וזה הסאונד הפשוט, זה גם מה שאני אוהבת שבברטוק, שהוא לוקח אקורדים ונותן להם את הזווית, שני אקורדים. אז זה בעצם המהלך כל כל המורכב עליו בבית, שהוא די הרמוני נחמד. אוקיי. ואז אני מוסיפה עליו וזה הסאונד שלי
כן, בדיוק. החריף הזה. בדיוק, בדיוק, זה מביא את זה. נכון, אז אם אני פה מנגנת את הקווינטה של ה-F, אז פה לקחתי את הדיאז 11. ופתרתי אותו, זה גם יוצר איזה מין סאונד של פתרון, אבל לא פתרון, נעים, לא נעים כזה. לקחתי אותו על ה... אם אני פה בקווינטה של מי במול, סי במול, אז אני פותרת את המנגינה על הפה, וזה התשע, זה סאונד כזה שהוא... לא זכר, לא נקבה, כזה... אוקיי. וואו, אוקיי. אז את חשבת על זה, או שקודם שמעת את זה בראש, ואז הבנת מה עשית, או שאת גם חושבת על זה? אני חושבת שכל המוזיקה שדיברנו עליה מקודם, ועוד השפעות, וזה סאונדים שנמצאים בראש, ואז שאני באה לכתוב רעיון קיים, נגיד ספציפית דוגיה גם יצא ב... זה היה את זה, פתאום הגיע. ואז אחר כך, אני שומעת אותו, כאילו. כן, זה כבר קיים במערכת. לגמרי. מולה. כן. אז עכשיו בואי נעשה עוד קטע. יס. בואי נעשה עוד קטע. אני אשמח לקוס מים, אני יכולה לשתתיים שהיא תוך כדי מתייבשות. הנה. לא דיברת כל כך הרבה בנגינה, הרבה זמנה. זה הסיבה שבחרתי פסנתר. בסדר. יאללה, תשתי. ואנחנו... כי לגמרי. בדיוק. אז מה הקטע הבא? אז הקטע הבא הוא, קוראים לו Road Song, הוא קטע חדש, הוא לא באלבום הראשון שיצא, הוצאנו אותו עכשיו כלייב סשן, אז מי שרוצה, מי שאוהב את השיר יכול להקשיב לו ביוטיוב. אז רגע, את האלבום שלך אפשר למצוא? בספוטיפיי, אפל מיוזיק, יוטיוב. אז אנחנו עוד מעט נגיע לזה, בואי נגן את הקטע הבא. בסדר. Road Song. Yes. אז יאללה. לגמרי. רוצה שאני אקח את המים? Yes. כן. Thank you.
וואו. וואו, איזה יופי, איזה יופי. אז וואלה, נגני רגע את המהלך האחרון, בקטנה, לבד. יפה. זה מאוד יפה. ממש ממש. אוקיי, אז תציגי לי עוד פעם את הבחור הצעיר הזה שעומד פה. הבחור הצעיר הזה, שהוא גם בן זוגי אהובי לחיים, דניאל הרלב. דניאל. יש לכם לייבל, נכון? נכון, לגמרי, אולי נעשה. אז תספר לי קצת איך קוראים ללייבל. Speak through. Speak through. אוקיי, אני אדבר דרך. דבר דרך, תודה רבה, אתה הראשון. הראשון שאמר את זה. דבר דרך. שהוא לא אני. מעולה. ומי עוד נמצא בלייבל? יוב, אז הלייבל הזה, לפני שהוא לייבל, הוא משפחה. זה קודם כל, כי זה אנשים יקרים ומדהימים. יש חבר'ה שלוקחים חלק יותר פעיל, חלק שפחות. אבל האומנים, האומנים שנמצאים זה סתיו, הרכב בשם סרבה, גיטריסט וירטואוז, מאסטר מאוסטרליה. זמר מברזיל בשם פאו מריניו, הרכב של, שנקרא מקומבה, של ניר קליינר, לירי החי, אח של סתיו, ואיתי שפיגל. אוקיי, ולניר קליינר גם יש משלו, נכון? לגמרי, לגמרי. זה ה-2.0. אוקיי, אוקיי, אז יש לו אלבום אחד משלו, ועכשיו יש לו עוד אחד. לחלוטין. אוקיי, ולך גם כן? ולי גם יש אלבום. ואתם בעצם העליתם את אבולאפיה סשנס, נכון? זה כמעט, נכון? היינו, היה איזה, בקיץ של 2019, כולנו נכנסנו להקליט אלבומים, ויש לך אלבום מוכן, כולנו סיימנו, ואז כזה, אוקיי, מה עכשיו? כאילו, אז הלייבל נולד מאיזה צורך אישי לבית שיעטוף את היצירה. זאת אומרת, אתה מתעסק ביצירה, ויש איזה פס ייצור מאחוריך, שכבר משם ידאג להביא את זה לרדיו, לזכויות יוצרים, רישיונות, הפצה, תמלוגים, לפתוח הזדמנויות. לדוגמה, ב-23 ביוני אנחנו בפסטיבל הג'אז ירושלים כלייבל. מגיעים כלייבל ונותנים, כן, אם אתה שואל, ואתה לא שואל, אבל אם היית שואל, הייתי אומר שאני ב-24. אתה חושב שאתה מנגן עם אורית השומה שהקלטתי לה באלבום וניגענו הרבה. כן, כן, כן. נכון. וואו. אוקיי, אז אוקיי, אז ללייבל קוראים Speak Through. Through, yeah. זה לייבל של ג'אז חדש, ישראלי, צעיר, מגניב ביותר, ממש מגניב ביותר, ואתם יכולים למצוא את זה בספוטיפיי, ובכל המקומות אני מנוי, אז אני, וככה הגעתי בעצם, אני לא הכרתי אתכם, אלא אני הכרתי אתכם דרך הלייבל בעצם, ודרך כמה דברים שראיתי, וככה הגעתי, ומאוד אהבתי את מה שאתם עושים. מדהים, זה מסיים. אז הנה, אז אתם פה, ויש לנו את... נכון, אקס דרד. הוא היה מתופף ג'אז עם רסט עוד פעם. נכון, יש לנו תמונה. כן, אז יאללה, בואו, עוד קטע. סבבה, איך קוראים לקטע הבא? לקטע הבא קוראים פאם פאם, הוא ודוגיה שהם הראשון, הם חלק מהאלבום הראשון. מהאלבום הראשון? כן. איך קוראים לאלבום? פלסטיק קוקון. פלסטיק קוקון. ומוצאים אותך דרך פשוט סתיו, S-T-A-V? לגמרי. אפשר לכתוב, לא סתיו החיים. סתיו כמו מדונה, סתיו. לגמרי. אז הנה הקטע הבא? אז הנה פאם פאם.
איזה כיף. אוקיי, אז יש לי עוד כמה שאלות, אבל קודם כל, מתי בפעם האחרונה היית בת 21? כי לא שואלים מי שאחרי גיל 21, אז מתי בפעם האחרונה היית בת 21? האמת היא שאני עוד שנייה בת 30 בספטמבר. לא נכון. כן, לפני 9 שנים. באמת? כן. אני לפני בשוק. כמה ימים ביקשו ממני תעודת זהות, לא רצו למכור לי. אני לא מאמין. אני הייתי בטוח שאת בת 22-3. באמת, אוקיי, טוב, אני לא שואל יותר. אוקיי, מעולה. אז אני רק רוצה, לפני שאנחנו עושים את הקטע האחרון, אני רוצה להגיד תודה רבה לסלון בן דוסה. בודי. מקום מדהים פה. בדיוק. איזה עוד מקום אנחנו יכולים לעשות כאלה דברים כזאת? בדיוק פה. סלון בן דוסה, אם אתם רוצים, בכלל יש לו עכשיו פה עניין שהוא מביא את הנגנים הכי טובים, וממש הכי טובים בארץ, וקורא לזמרים להציג את השירים שלהם, ויש מפיק, ומי שזוכה, זוכה בהפקת שיר עם הנגנים הכי טובים בארץ פה, וזה מצולם, והכל קורה, וזה פרויקט די מדהים גם כן. אז יאללה, אודי, שיהיה לך בהצלחה. מעולה. ותשמעו, מוזיקאים צריכים להיות הם אנשים יצירתיים, וזה לא רק במוזיקה, כל הזמן צריכים להיות יצירתיים. אז זה בלייבל, וזה במלא דברים. איפה את עוד מופיעה? נכון, את מופיעה גם בגג של יפו? הופעת בגג של יפו. הופענו בגג של יפו, יש לנו גם בפסטיבל הג'אז, מה שדניאל אמר, ב-23, ובחמישי לשביעי בלוונטין יש הופעה. אז תבואו כולם, חמישי לשביעי. יאללה, מעולה. אז אני זה אלטרנטיב, יוסי פיין אלטרנטיב, אתם יכולים למצוא את זה בספוטיפיי, אם אתם רק רוצים לשמוע ביוסי פיין אלטרנטיב, או גם ביוטיוב וכל הדברים האלה, אתם יודעים, ואז אתם יכולים לראות את כל הפודקאסט הזה, ויש הרבה, מתחיל להיות כבר יותר ויותר פרקים, זה מתחיל לתפוס עניין. אז תודה רבה לכם שהגעתם. תודה רבה שהזמנת אותנו. ויאללה, קטע אחרון, ואני אומר לכם ביי ביי. יאללה, סבבה, נעשה קוקוריקו? אני רק רוצה להגיד שאתם מעולים ממש. ואני נהנה פה מהופעת חינם, חברים. אז כאילו, אני בצ'יל שלי.
וואו, אז הייתי כבר שיר לזה. Thank you.